שלום, מאיה. מה שלומך היום? איך עובר עלייך היום? שלום עידו, תודה, הכל בסדר. היום שלי עובר ממש טוב. תגידי, מאיה, באיזו שעה את בדרך כלל קמה בבוקר? בדרך כלל אני קמה בשעה 7 בבוקר, ושותה קפה לפני שאני מתחילה את היום. ומה איתך? אני בדרך כלל קם בשעה 6:30 בבוקר, כי אני אוהב להתחיל את היום מוקדם. נייס. ומה אתה אוכל לארוחת בוקר? בבוקר אני אוכל ביצים, לחם וירקות, ולפעמים אני גם שותה מיץ תפוזים. זה נשמע טעים מאוד. אני בדרך כלל אוכלת יוגורט עם פירות ושותה קפה. ומה אתה עושה אחרי ארוחת הבוקר? אחרי ארוחת הבוקר אני הולך לאוניברסיטה, ולומד שם במשך כמה שעות. גם אני לומדת במהלך היום, אבל לפעמים אני גם עובדת אחר הצהריים. כל הכבוד! את עסוקה מאוד במהלך השבוע? כן, אני בדרך כלל די עסוקה, אבל אני תמיד מנסה למצוא זמן לנוח. ובאיזו שעה את בדרך כלל חוזרת הביתה בערב? אני חוזרת הביתה בסביבות השעה 7 בערב. ומה איתך? אני חוזר הביתה קצת יותר מוקדם, ואז אני מבשל ארוחת ערב. ומה אתה אוהב לעשות אחרי ארוחת הערב? אני אוהב לקרוא ספרים, לראות סדרות, ולפעמים לדבר עם חברים. גם אני אוהבת להירגע בערב ולשמוע מוזיקה לפני השינה. ומה את אוהבת לעשות בסוף השבוע? בסוף השבוע אני אוהבת לטייל, לפגוש חברים ולבלות עם המשפחה שלי. זה נשמע נהדר. גם אני אוהב לנוח ולבלות עם אנשים שאני אוהב. היה ממש נחמד לדבר איתך על היום שלך. גם לי היה נחמד איתך, עידו. שיהיה לך ערב טוב.